אבא של אסתי גינזבורג, לביתו ובעלה. בהוליווד אנחנו רגילים לקרבות משפחתיים מלוכלכים שמגיעים לתקשורת, אבל אצלנו עם השורשים הפולניים או המרוקאים מחפשים את התפיסה המלוכלכת בבית בדרך כלל. אבל זה לא המקרה. הקרב המשפחתי סביב הבית בצהלה עולה היום מדרגה כשאימא של אסתי יוצאת להגנתה. שוחחנו עמהם וגם פגשנו את אסתי היום בצילומים, תראו. הבוקר אסתי גינזבורג מנסה להיות מקצועית ולהתרכז ביום עבודה שגרתי של דוגמנות. כבר שבוע שכל יום היא מגלה בעיתון פרסומים על כך שאביה אריה גינזבורג עומד לתבוע אותה ואת בעלה, איש העסקים עדי קייזמן, על כך שהם עדיין חייבים לו מיליונים על הווילה היוקרתית שבה הם מתגוררים בשכונת צהלה בתל אביב. כל מה שפורסם ונאמר לא נכון אפילו במילימטר. מה שאסתי לא מסכימה להגיד, אומרת לנו הערב אמה אדריאן שהתגרשה מאביה ומתגוררת בניו יורק. איך אסתי מרגישה בימים האלה? אני מרגישה נקדת, אבל זה לא חדש. על פי האב שהוא אדריכל, הבית הכתום נבנה על ידו כהשקעה, אבל מכיוון שקייזמן התעניין בו, הוא הזכיר לו אותו. לטענתו של האב, החתן הפסיק לשלם לו שכירות ולא עמד בהסכם ביניהם. הרבה מספרים יש בחליפת המסמכים המשפטיים בין השניים, אבל על פי עורך הדין של אסתי, היא וקייזמן שילמו עד כה יותר מ-7 מיליון שקלים עבור הבית. רק שהרבה מזה הלך לעורכי דין, כונס נכסים ושאר ירושות לא נעימות שהשאיר האב. הבית שייך לאסתי יותר מכל בן אדם אחר, ורק בגלל אסתי השאיר את הכסף שהרוויחה בבניית הבית הזה, כל הכסף שהרוויחה כל השנים האלה, כל הקמפיינים הטובים שעשתה בחו"ל, כמעט כל הכסף הזה נכנס לבניית הבית. הרעיון היה שיום אחד ארץ ימכור את הבית בשעה טובה ויחזיר לה את הכסף. כל הסיפור הזה נמשך כבר כמה שנים, אבל הגיע לתקשורת שוב כשהאב פנה לפני 5 ימים לבית המשפט. אסתי ששומרת על פרטיותה בקנאות מוצאת את עצמה בליבה של טלנובלה משפחתית מכוערת ומתוקשרת. מציע את זה ככה לתקשורת ומציע את זה ככה בצורה כל כך מכוערת ומלוכלכת. לדעתי יש אנשים בסביבתו שאומרנו בת עשירה, מחפשים פרסומת, מחפשים תשומת לב, בן אדם לבעיות. הוא איבד את המשפחה. לא. ואז איתו קשר. אבל גם, זה אבא שלה. אף פעם לא הבנתי אותו. הוא עושה דברים, הוא עושה דברים, אני לא הבנתי. זה אחד הסיפור שהתגרשתי ממנו. הוא פוגע בעצמו ובכל משביב. את מאמינה שיום אחד היחסים ישתפרו? אני מקווה, כי בסך הכל זה משפחה, בסך הכל יש לאסתי רק אבא אחד. עם העננה הכבדה הזאת, אסתי תצטרך מחר לתפקד בשידור חי בגמר של הכוכב הבא, שגם ככה זה לא עניין פשוט. מחר זה בערך 20 דקות הראשונות כבר הכל פתוח, ויש לך 4 אופציות לכל כאילו קטע אחר, אז זה מלחיץ, אבל אסי נגיד מת על זה, אסי נורא נהנה מזה. אני לא. אני אוהבת לדעת מה אני הולכת להגיד, מה אני הולכת לעשות, מה הקטע הבא הולך להיות. אסי מת על זה, הוא אוהב שצועקים לו באוזן, הוא אוהב שהוא לא יודע מה הולך להיות, את האקשן, את הדרמה הזאת. את בחרדה. כן. עורכי הדין של ארי גינזבורג, יובל קלנסקי ואבי דוידוף מוסרים לנו בתגובה, לאריק אין שום סכסוך עם ביתו אסתי גינזבורג, אלא רק עם מי שעסקים עדי קייזמן. קייזמן החל ביוזמת רכישת הבית כבר ביולי 2010, הרבה לפני שהכיר את אסתי, ושילם רק כחצי מהסכום שחייב. זאת התקשורת שגוררת את אסתי אל תוך הפרשה. ברור, כי תמיד התקשורת. הנה בקטנה עוד סיפור על...